אין היה ברכות ת' שין כפתת. והם שיגרוני אצלך. תלמידי חכמים שבארץ ישראל שלחו אותי אליך בגלל שאתה מעבר שנים וקובע חודשים בחוץ לארץ. ואמרו, וכך אמרו לנו, לכו ואמרו לא בשמנו, שיחדל. אם שומע, מותר. ואם לאו, יהיה בנילוי. טוב, בזה אין חידוש, זה סיכום שמה שהיה לפניך. הדבר הנוסף הוא, ואמרו לאחרינו שבגולה, כי גם הם זכאים להסבר, הם בגולה. אולי לא באשמתם, אבל אסור להתבלבל ולחשוב שהגולה זה ארץ ישראל. אז אמרו להם, אחיה, מישהו יבנה מזבח, חנניה ינגן בכינור, ויחפרו, כולם יהיו כופרים, ויאמרו, אין להם חלק ואלוהי ישראל. מיד גאו כל העם בבכייה ואמרו, שלום, יש לנו חלק באלוהי ישראל. כלומר, קיצוניות אחת היא למחוק את עם ישראל בגולה. שאם אנחנו בגולה, אין תורה, אין מצוות, אין כלום. צריך להתבולל, צריך להיעלם. קיצוניות שנייה, זה לחשוב שהגולה וארץ ישראל הם שווים. כמו שעד היום הזה חושבים. חצי עם ישראל בגלות. חלק חרדים, חלק לאומים דתיים, חלק חילוניים, חלק מסורתיים, חלק רפורמים. טוב להם שם, והם לא מרגישים שחסר להם משהו. ואין להם בדל מחשבה לעלות. פלוס, ומתוכם, 700,000 יורדים שירדו מן הארץ לשם ומרגישים שם טוב. לא מרגישים שחסר להם משהו. הטרגדיה הזאת זה הטרגדיה הכי חמורה היום של עם ישראל. ופתרון, אין. עלייה זה 1%. אחוז מ5 מיליון זה 50,000. ברוך השם.
אומרים, עלו 50,000 יהודים. זה התרגשות עצומה, אבל... לא אחוז אחד. יכול להיות נס. תמיד. אבל אם לא נס, אין פתרון. וכבר היו דברים מעולם. הנה פה. וכבר היו דברים מעולם, יציאת מצרים. וחמושים יצאו. אחד מחמישה יצא, וארבע חמישיות נותרו ונעלמו. וגם אלה שיצאו אמרו, נתנרוש ונשוע מצרים. געגועים לחזור למצרים. כמו היום, אמרנו, יורדים, 700,000 יורדים. אבל אלה שאמרו, נתנו ראש ונשובה, לא... השם לא נתן. כמו שרבינו לא נתן. אז לכן, זה טעות להרגיש שהגלות זה כמו פה. זה לא נכון. ופה, אז פה, בצורה חריפה. אם אתם ככה חושבים, תבנו בית מקדש, תקריבו קורבנות, תנגנו בכינור, ותגידו בצורה ברורה שאתם לא מאמינים בשם. ביטויים חריפים, נראה. לעולם. צריך שנשמר העיקר. כי טעם היות ישראל חטיבה בפני עצמה, ומובדל מכל העמים בגדרי תורה, חוקים ומשפטים, אינו נובע כי אם מיסוד רגש של דת פשוטה, המתבארת לאדם על פי השתדלותו, להיות יותר קרוב לבורו, מדרכיו, מעשיו, ודעותיו. נכון, אנחנו עם ישראל, חטיבה בפני עצמה, עם מיוחד, דת מיוחדת, תורה מיוחדת, אבל לא להתבלבל. לא לחשוב למה אנחנו יהודים דתיים, כי אנחנו רוצים להיות קרובים לשם. יותר מהגויים. גם הגויים, חסיד אומות עולם, צדיק אומות עולם, אבל אין כמו התורה. אני מרגיש שאני רוצה להיות יותר קרוב לשם מאשר הגויים. בשביל זה אני שומר תורה. לא נכון. זה לא העיקר. זה דת של יחיד. אם הדת היא דת של יחיד, אני יכול גם באמריקה. יהודי, דתי, ירא שמיים. אבל זה לא זה. זה הבנה שטחית. אלא אנחנו עם עם נשמה מיוחדת, עם סגולה אלוקית מיוחדת. זה העיקר. אשר בחר בנו מכל העמים, ומתוך כך נתן לנו את תורתו. היהודים שם הבינו לא נכון, או עלולים עליהם לא נכון. והתורה זה מהלך של הפרט. אני רוצה להיות יהודי ירא שמיים בכל מקום. מעולה. אבל זה לא עיקר. אז מה אתה מציע? אין לי מה להציע. כי אתה בגלות, מה אתה רוצה לעשות? אבל לא לשכוח את העיקר. זה המעלה, המאמר הארוך של הרב קוק.
מהלך האידאות, הכלל, הפרט. צריך שיהיה נשמר העיקר. מה העיקר? עוד לא. כי טעם, עכשיו הוא מסביר מה העיקר. מסביר קודם בצורה שלילית. טעם, היות ישראל חטיבה מפני עצמה, הוא מובדל מכל העמים בגדרי תורה, חוקים, משפטים. מה שאנחנו חטיבה לחוד, מיוחדים, שונים, מכל העמים, מכל מיני מצוות ועבירות וכולו, אינו נובע. זה לא נובע כי אם רק מיסוד רגש של דת פשוטה. זה טוב רגש של דת פשוטה, אבל זה לא רק זה. מה הרגש של דת פשוטה? המתבארת לאדם, על פי השתדלותו, להיות יותר קרוב לברו. בדרכה, מה עשה בדעותם? אני רוצה מידות טובות, אני רוצה אמונות טובות, מעשים טובים. בשביל זה אני יהודי. לא. זה לא זה. למה לא? מה חסר? כי אם הייתה התכלית נגמרת במשפטו של כוח יחיד, אם זאת הייתה המטרה של כל התורה, שיהיה יחיד, יקר וטוב וצדיק ונאמן, ואין זיקה לצד לאומי כללי, בלי קשר לסגולת האומה, נשמת האומה, עם זו יצרתי לי. כבר לא היה צורך באותה הבדלה הגדולה שבין ישראל לעמים. לא צריך בשביל זה עם לחוד. ומה קרה לנו בגלל שאנחנו עם לחוד? איזה רדיפות, איזה שואה, איזה פוגרומים. לא צריך עם לחוד. עם כל המטרה שתהיה אדם יותר טוב, אתה לא צריך עם לחוד. אתה יכול להיות אנגלי. ומאלה יש כל מיני אנגלים. יש אנגלים שהם רמאים, ויש אנגלים ישרים וטובים. אנגלים חסידי אומות העולם. אז אתה תהיה אנגלי, סופר חסיד אומות העולם. בשביל זה לא צריך עם ישראל. או אתה יכול להיות אמריקאי חסיד. סופר חסיד אומות העולם. בשביל זה, זה בשביל מה צריך? עם, עם. צריך עם, וצריך ארץ, וצריך מדינה. למה? אני אהיה אנגלי. כמו שאמרו בפה מלא הרפורמים. אנחנו גרמנים. קודם כל אנחנו גרמנים. יש גרמנים קתולים, גרמנים פרוטסטנטים, גרמנים יהודים. זה לא מפריע. כאילו אני אגיד, העיקר שכולנו יהודים, יש אשכנזים, יש תימנים, יש ספרדים. זה זוטות. בטל ושישים. כמובן, צריך לא לשנות סידור, אבל אינו. זה לא עניין. עוד דבר. יש גרמנים נוסח קתולי, נוסח זה, נוסח זה. עברו, אחר כך הייתה שואה, עברו הרפורמים לאמריקה, אנחנו אמריקאים. We are Americans. הם יותר אמריקאים ממה שהם יהודים. יש כל מיני סוגי אמריקאים. אז יש אמריקאי יהודי. גם אין שום סיבה, הם אומרים הרפורמי, לא להתחתן עם גוי. מה, מה זה? מה, הוא לא אמריקאי, הגוי? אמריקאי. לא לחמו בשביל השואה, נגד השואה. האמריקאים לא רצו. למה האמריקאים לא רצו? רשעים. אבל למה הרפורמים לא?
דיברו עם רוסוול, רוסוול אמר עזוב. טוב, יצא, אמר. We are Americans. לפני הכל, מעל הכל, אנחנו אמריקאים. אני לא צריך לעם בשביל זה. אמרו הרפורמים באמריקה, אנחנו לא חשים שום שייכות ליהודים למזרח אירופה עם הזקן המלוכלך בבגדים הקרועים. הם לא. שזה להילחם, אבל הם נרצחים בשואה. אמרו הרפורמים, הרבה אנשים על פני כדור הארץ נרצחים. זה נכון, זה נכון, תמיד יש. אז מה, אז מה? זה עצוב, ודאי הם נגד, אבל הם לא. זה נורא ביום, אבל זה עקבי. אם התורה זה עניין של הפרט, אני לא צריך עם, אני לא צריך מדינה, אני לא צריך ארץ, אני אנגלי מעולה. כל הכבוד, עוד כאילו שיש אנגלי מעולה, אנגלי יהודי. הצהרת בלפור, רצינו מדינה, ביקשו מאנגלי. דיבר חבר כנסת יהודי בפרלמנט, לא זוכני, זוכני, אולי הלורד מונטגיו, אמר, זה נגד היהדות להקים מדינה. אנחנו אזרחים אנגלים, אז אפשר להקים מדינה. אבל היה נס. הרב קוק נסע לכנס אגודת ישראל בגרמניה. הוא זמן. אמר אני אלך לדבר על ארץ ישראל. פרצה מלחמת העולם הראשונה, התבטל הכנס. נעצר על ידי הגרמנים בתור רוסי. גרמניה ורוסיה אויבים. שוחרר. לחזור לארץ הוא לא יכול. למה? כי הארץ זה טורקיה ורוסיה. טורקיה ורוסיה אויבים, לא יכולים. נסע למדינה ניטרלית, שוויץ. אמר בשוויץ אין לי מה לעשות. הכל קורה בלונדון, אסע ללונדון. נסע ללונדון. הוא אמר שהצהרת בלפור זה טוב. זה עם ישראל. שאותו לורד בכנסת אמר שזה נגד היהדות להקים מדינה, חבר כנסת אחר גרוי אמר, אתה מבין יותר טוב מה זה יהדות? כבודו מבין, או רבי קוק. והוא אומר שכן. מעניין. אבל הייתה תקלה. רבני אגודת ישראל מגרמניה היו נגד הצהרת בלפור, נגד הקמת המדינה. שלחו משלחת ללונדון. פה אי אפשר לומר שהם לא מביאים מה זה יהדות, זה רבנים וזה. לא נתנו להם להיכנס לאנגליה. למה? כי הם גרמנים. ואנגליה וגרמניה מלחמה. הרקוף נתנו לו להיכנס כי הוא רוסי. ואנגליה ורוסיה באותו צד. הקדוש ברוך הוא יודע לארגן את הדברים. אז הוא אומר, עדיין להשריש רוח התורה בכלל אומם ולצרים רגשי קודש כביין נהוג בכולם ולעבוד את עבודת השם באופן משותף לכל העמים. כל
כל העמים עובדים את השם. האנגלים עובדים את השם, האמריקאים עובדים את השם. אז אנחנו נעבוד את השם כמו אמריקאים, אנחנו, יהיה לנו רגשי קודש כמו אמריקאים, ונוסיף רוח התורה, שבזה אתה תהיה סופר אמריקאי. אמריקאי עוד יותר טוב. אם זה עניין של פרט. בשביל מה אני צריך עם? כל כאב הראש הזה, כל המסירות, נוסח עם. צריך לפזר את הרעיונות של היהדות, שזה יותר אהבת השם, יותר דבקות בשם הגויים, ומי שיקלט יקלט. העלייה להר. איך כתוב? יעלו להר. מה זה יעלו להר? איזה הר? בשביל מה לעלות להר? מה זה? עלייה להר מורה על התבוללות בשיתוף הכללי עם כל העמים. כי הר זה מקום פתוח, גבוה, כללי. גבוה. יש אנשים גבוהים בכל עולם ולשון. חסידים אותו עולם, אנחנו נעלה להר. כי באמת, יסודם של ישראל הוא מיעקב שקרא בית. מובדל לעצמו בחסד הבדלים. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא קרא, שאברהם אבינו קרא הר, הר יראה, יצחק שדה, ויצא יצחק לסוח בשדה, יעקב בית. המקום הזה יהיה בית אלוהים. הר גבוה, עליון, כללי. אין הר פרטי. אין גבעה פרטית, כן, אבל אין הר פרטי בעולם. זה כללי. שדה זה פתוח. כל אחד יכול להיכנס. אבל בכל זאת, השדה הוא של מישהו. בית זה סגור, יש מחיצות, יש שומר, לא כל אחד נכנס. אברהם אבינו זה הכנה. אב המון גויים, ונברכו בך כל משפחות האדמה, וכו' וכו'. יצחק באמצע, שדה. זה פרטי אבל פתוח. יעקב אבינו סגור. זה האידאל. לכן הוא אומר, עלייה להר מורה להתבוללות והשיתוף הכללי עם כל העמים. כי באמת יסודם של ישראל הוא מיעקב שקרא בית. לכן אנחנו נקראים עם ישראל. לא עם יצחק או עם אברהם. מובדל לעצמו בחיצות ובדלים. ההבדלים הללו מכוונים לא בשביל התכלית שתיגמר בתוך דת שתנחיל לכל יחיד בפני עצמו את עושרו הנצרי הרוחני לבדו, כי אם בתור עצת השם נעמיד שם ישראל לעולם בצביונו וסגולתו המיוחדת לו, ודווקא לידי זאת הסגולה בצביון המיוחד שישתנה בכל דרכיו וחתיו יבוא אור הגדול לעולם כולו על ידם ואחרית הימים. כלומר, ההבדלים, מחיצות, הבדלים, זה לא בשביל דת שתנחיל לכל יחיד בפני עצמו את עושרו הנצרי לבדו. אנגלי, דתי, יהודי, או, יפה מאוד. לא, זה לא בשביל זה. כי אם כי בתור רצת השם להעמיד שם ישראל לעולם, עם ישראל, אומה, ויכול להיות גוי חסיד אומת העולם, ויכול להיות יהודי כופר אפיקורוס, וגוי
מאמין. אז? אז מה? אז כלום. זה לא משנה. כי אם בתור עצת השם להעמיד שם ישראל לעולם וצביונו וסגולתו המיוחדת לו. הסגולה הישראלית, הנשמה הישראלית. ודווקא על ידי זאת, אז מה? אז מה אכפת לך מהמין האנושי? כי היו הוגים בגרמניה, ירי שמיים. אמרו, לא, לא, לא צריך להקים מדינה. זה קטן, זה צער. אנחנו צריכים לגור בגרמניה, בעולם, ולהפיץ שם את הרעיונות העליונים של היהדות. הרי אני לשבח לאדון הכל לתקן עולם החוץ שדי. הרי ונברכו בך כל משפחות האדמה. אדם הוא בצלם אלוקים. צריך לרומם את כל האדם בצלם אלוקים. זה מה שהם טענו. תשובה. זה נכון. גם אני אומר עלינו לשבח. אבל איך עלינו, איך נעשה את זה? איך נרים כל המין האנושי? אז יבוא הצביון המיוחד שישתנה בכל אחיו ופרטיו. כשאתה תקים מדינה כמו שצריך. מה שנקרא משיח. יבוא האור הגדול לעולם כולו על ידם באחרית הימים. המין האנושי יעשה תשובה. לא על ידי שיהיו יהודים מפוזרים פה ושם. מה זה לא השפיע? זה כן השפיע. אבל לא, זאת לא המרגעה, זה לא נחמה. זה השפעה מועטת. אבל יהיה פה מדינה, ממלכת כהנים וגוי קדוש, יסוד, כיסא, השם בעולם, משיח. המין האנושי יעשה תשובה. אולי לא כולם. לא אולי, ודאי לא כולם, מלחמות, גוג ומגוג, אבל בסוף יעשו תשובה. כמו שהיה השפעה אדירה בזמן המלך שלמה וכו'. אז אנחנו לא מזלזלים במין האנושי. מי תיקן עלינו לשבח? יהושע בן נון. שהוא הלאומי הגדול, הראשון, הכובש את הארץ. נכון? זה לא סותר. תוך שהוא כובש את הארץ, מקים מדינה, יביא ברכה לכל המין האנושי. בתוך כלל משפיע למין האנושי. לא יהודים מפוזרים, פה ושם. הבנו. אפילו אם קלטו אליהם את יסוד עיקרי התורה וכמה יקצות דילגתי, על כן חלילה מהשתתף עם כל עם ולשון מעבודת השם. חלילה. כלומר, תראו, סך הכל, נו, בטח. אנחנו עובדים את השם, המוסלמים, הנוצרים, נעבוד יחד. יש כאלה יוזמות כל הזמן, אפילו בארץ. אל אחד לכולנו, לא נכון. יש תשובות של גדולי ישראל, אמריקה. אם אפשר לעשות כנסים עם נוצרים, מוסלמים, תלוי מה במה. אם זה שאלות סוציאליות, חברתיות, כן. שאלות דתיות, לא. לא. אין מה לדבר איתם. זה עולם אחר. אנחנו עם ישראל, הם לא. נגמר. הם לא יהודים. חלילה, אפילו אם קלטו אליהם את יסודי עיקרי תורה בכמה מקצועות אמוניות. נכון, בוודאי. הנצרות. קלטו הרבה יסודות מהתורה. חלק קלטו, חלק סילפו, חלק דחו, אבל קלטו. בתנ"ך הנוצרי יש התנ"ך שלנו בפנים. אמנם יש תנ"ך נוצרי אחר כך שמקלקל הכל, אבל יש תנ"ך נוצרי בקוראן. זה מעורבב. חצי קוראן זה סיפורים של מוחמד וחצי קוראן. זה פסוקים מהתנ"ך ומדרשים. יש הוצאות מדעיות של הקוראן. שני טורים. מה הלקוח מהתורה, מהמדרשים, מהתורה. וסיפורים. יש הרבה מאוד יסודות שהם לקחו, נכון? ברוך השם.
אבל זה לא מנחם. זה לא, לא על בזה. זה לא נקרא לתקן עולם במלכות שדי. אבל אם תקה שורש הדעה כוזבת, שאין להכיר את התורה כי אם בתור דת הדואגת לעולם הרוחני לבדו של נפשות יחיד, נפשות יחידיה, תצא מזה לסוף על פי משפט הגיוני, הנטייה לתכונת עבודת השם דומה ומכוונת לאותם שמים אחרים. אם אתה אומר שהדת היהודית היא של הפרט, גרמני כזה, גרמני כזה, גרמני כזה, בסופו של דבר, לא רק הם יספגו מאיתנו, אנחנו נספוג מהם. אנחנו נהיה דתיים כמותם בסוף. ומה הבעיה? מה הבעיה? תצא מזה על פי משפט הגיוני. אם אתה הגיוני, אתה מבין, הנטייה התכונה לעבודת השם דומה ומכוונת לאותן של עמים אחרים. ומה זה הדת של עמים אחרים? מה זה הדת הנוצרית? מה זה הדת המוסלמית? רגשי הדת על פי ההתפעלות החיצונית מבלי עמקה וידיעה ברורה של מוסר תורת ישראל. יוכלו להביא גם כן עניין מסבר. הנצרות זה התרגשות, זה חוויה, אבל בלי היסודות הפנימיים. מה זה היסודות הפנימיים? שצריך להיות טוב. הנוצרים הם מתפעלים שיש לנוצרי אמר תושיט לחי שנייה ורוצחים מיליונים. מה זה מיליונים? עשרות מיליונים. זה התרגשות, מה שנקרא בימינו להתחבר, להתרגש, חוויה. יש עוד מילים שהרבה רוצים, חוויה, חוויה, רוחניות. מאמר של הרב תשמע, מה? איך? הרב ליכטנשטיין, שיש הבדל בין רוחניות, רוחניות זה תורה מצוות, ורוחניות שזה התרגשות, זה רוחניות, זה לקוח מהנצרות או מהאסלאם. זה דבר חיצוני, כי כנסייה זה מאוד יפה, ולא סתם איזה שטיבל עם קירות נופלים, וזה יפה, בונים את זה שנים, עשרות שנים, עם ציורים וארכיטקטורה וטקס תפילה יפה ותזמורת, ולא תזמורת, מקהלה ועוגב. עוגב זה לא... פסנתר. זה גבוה 50 מטר. זה כמו בח כתב למוגב, וזה התחקשו. אבל זה לא, זה בלי עמקה, זה סתם, וזה חודר כמובן. אנחנו לא לבד על פני כדור הארץ, אז יש שרוצים דת של התחקשות. ומה זה? אולי ננגן בתפילה, ננגן בראש חודש. וכל הדורות ניגנו בראש חודש? לא. לא היה עם כינור כל הדורות. הילד, אז מה, אתה יותר צדיק מהם? זה לא עבודת השם, זה התרגשות חיצונית. מבלי עמקה וידיעה ברורה אל מוסד, מוסד תורה, אורחת ישראל, יוכלו להביא גם כן בניין מזבח בחול, שתכונת הנפש נוטה לקרבת השם על ידי קורבנות. קורבנות זה מרגש.
אז יבנו, יקריבו קורבנות. ומה עוד? ונגינה בכינור. לנגן, זה מאוד מרגש. אז ינגנו. הכל כתביעה פנימית, מצד רגש, הדאגה היחידית הדתית. חוויה דתית של הפרט. אבל אנחנו מדברים על ממלכת כהנים וגוי קדוש. על אומה שבנויה על יסודות המוסר והצדק והקדושה והדביקות האלוקית עלי אדמות. מבלי להבין כי רק למעלה למעלה מכל אלה הפרטיות היא יסודה של תורתנו העומדת לעיר לכל עם כולו בורן שישראל והיה אור ישראל לאש וקדושו ללהבה. זה דברים קטנים, זה בשביל ילדים בגן. אין לנו טענות ילדים בגן, אבל עכשיו זה אבל יצר להיות רציני. כן, אחד באמת, נגיד מה שאנחנו רואים שלקחנו את כל המנגינות, כל הנצרות, מהאסלאם, זה גם כתוצאה מהדברים שאנחנו אומרים את כל המנגינות. השאלה מה זה המנגינות? בתפילה. אין בעיה לשיר בתפילה. אבל זה לא עיקר התפילה. עיקר התפילה זה המילים. וזה הכוונה. וזה, ודאי שהתפילה היא עבודת השם שברגש. אבל איזה רגש? לא רגש המנגינה, רגש של ברוך אתה השם, אלוקינו ואלוקי אבותינו. מזה אתה צריך להתרגש. אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב. מגן אברהם, אתה חונה לאדם דעת, השיבין לתורתך. אתה צריך להתרגש מהמילים, לא מהמנגינה. אז בשביל... אבל אפשר מנגינה, אם זה עוזר להתרגש במילים. אפשר. עזר. מותר עזר. ראינו בגלות שלקחו את המנגינות בשביל המנגינות, לא בשביל העזר. אז אין לזה, אין לזה ערך. אני מסביר. כן. אנחנו לא נגד מנגינות. אבל מה זה קשור לעבודת השם לנגן? לא, אני אומר, זה דברים אבל שראינו, מה? אני שואל, זה דברים אבל שראינו שקרו בגלות, שלקחנו מנגינות... אתה אומר, האם זה קרה? כן, מה שאמרתי. זה תלוי אצל מי? אצל יהודים ירא שמיים זה לא קרה. אצל הרפורמים זה קרה. הרפורמים בבית הכנסת שלהם שרים, מנגנים, וזו חוויה מיוחדת. על החסידות הייתה מחלוקת גדולה מאוד. כי שרו, כן ניגנו, לא ניגנו, שרו הרבה. ואז הייתה מחלוקת גדולה אם זה כן עבודת השם, אם זה לא עבודת השם. טוב, עכשיו חסידות היא כמו כולם. כן. בסוף אנחנו כאילו גם רואים שכאילו בעולם הזה, כאילו בעל כורחנו, היהדות התורה הייתה בגלות היא פרטית. כל עבודת השם היא... ודאי, פרזה, זה אמרנו בהתחלה. לא, כן. שאלה, אם יש כאילו מקום בגלל זה שכאילו דווקא צד חיובי שלוקחים מהעבודות האחרות כדי שהעבודת הפרטית תהיה יותר... וזה הוא אומר בשום פנים ואופן לא. כי זה כל הנושא של הפסקה. העבודה היא פרטית. אבל היא פרטית, זמנית. זה לא עיקר. לעולם סר שנשמר העיקר. זה בינתיים, זה כמו העץ שנטוע במדבר כדי לנטוע אותו בפרדס. זה לא המקום. אדם הוא חולה, טוב נזרוק אותו לפח, מטורף, נביא אותו לבית החולים. טוב לו בבית החולים, הוא לא רוצה לצאת מבית החולים. כי משחדים אותו, שוכב במיטה, מביאים לו תה, קפה. יש אנשים כאלה, לא רוצים לצאת בית חולים. מוצאים אותם, למחרת הוא בא לחדר מיון, מתאשפז, אז הוא רוצה להיות בית חולים. אז הגלות זה בית חולים.
זה לא מקום נורמלי. הבעיה היא שבית החולים הפך למחנה השמדה. אז כבר עבר, התיאבון נשאר בבית החולים. התחילו להרוג את החולים אחד אחד. לכן, אבל, אז לכן ודאי העבודה בגלות היא עבודה של פרט. אבל שזוכר שהעיקר, שזה לא העיקר, אמרנו בהתחלה, זה לא העיקר, זה זמני, זה בינתיים, זה להחזיק מעמד, זה בית קברות, הגלות בית קברות, אבל תחיין העצמות. אז קיצוניות, בית קברות הוא מת, קיצוניות הפוכה, לא, מה הבעיה לחיות בבית קברות? מה הבעיה להיות בקבר? דיור חינם, אוכל חינם, זה בית קברות. אז לא לעשות מבית הקברות האידאל. האידאל זה אנחנו מחזיקים מעמד בבית הקברות כדי לקום לתחייה. פעם אמר לי רב אמריקאי, למה אתה עלית לרב ציוני? ציוני, דתי, לאומי. למה אתה עלית לארץ ואני לא? אמר, הוא אומר לי, למה עלית לארץ? אמרתי, מה זה למה? זה מצווה. אבל גם אני יודע שזה מצווה ולא עליתי. לא יודע מה הוא רוצה בחיים שלי. אמרתי לו, כי הייתי בבני עקיבא. גם אני הייתי בבני עקיבא. אמרתי, אתה בבית קברות של זהב. ואני הייתי בבית קברות רקוב. מה הוא רוצה ממני? אבל לנחם אותו. טוב, בסוף הוא הלך, בסדר, ברוך השם, גמר את הקריירה עליו. זה בית קברות. אז לא לעשות אידאל מבית קברות או מבית חולים. אבל העניין של מזבח, תינוק, זה לא זר לישראל, זה מחוץ לארץ, זה לא זר לישראל, אבל זה לא מתחיל מזה. למה לי רוב זבחך? כי ידיכם דמים מלאו. שונאיכם, חודשיכם ומועדיכם, שנא נפשי, כי ידיכם דמים מלאו. הוא חושב שבגלל שהוא עושה חגים ומנגן ומקריב קורבנות, אבל ידיים מלאי דם, הוא עושק על היתום ואלמנה. אז הוא לא הבין כלום. הוא תפס את הצד החיצוני. לכן יחזקאל הנביא, הוא בחזון הגיע לבית המקדש, ובתוך בית המקדש שמו עבודה זרה. למה לא? זה פלורליסטי, רחב, גם עבודה זרה. בתוך בית המקדש. זה חוויה, למה לא? חוויות מעניינות. היסוד, החוויה, שהוא לא מספיק, זה משהו מאוד חריף, זה נדב אביו. הקריבו אש, ומקרובה יקדש. רש"י מביא שמשה אמר לאהרון, הם יותר גדולים מאיתנו, אבל הם עשו את זה מתוך התלהבות. לא עושים מתוך התלהבות, עושים בתור ציווי ועבודת השם. ולכן הענקי הרוח האלה נכחדו, אבל זה הקדמה הכרחית לבית המקדש ולכל. אכזרית וקשה ונוראה ואיומה, אבל זה היה חייב להיות. נדב אביו. רש"י אומר, היה צריך להיות לפני כן, גם הנשיאים ויאכלו וישתו ויראו את האלוהים. לא רואים את האלוהים מתוך אכילה ושתייה. כאילו אנחנו עושים טיש, אוכלים ושותים ורואים את האלוהים. מה, אז אסור לעשות סעודה שלישית? מותר, גם סעודה ראשונה, גם שנייה, גם שלישית.
אבל לא להתבלבל, לא לעשות סלט. עושים סעודה שלישית, בסדר. עכשיו נהיה רציניים ונלמד תורה ונתפלל וכן הלאה. לכן, ודאי שצריך מזבח וצריך לנגן, אבל זה לא מתחיל מזה. ממה זה מתחיל, המזבח? זה מתחיל מעקדת יצחק, שהוא מוכן להקריב את עצמו למזבח. אבל לא צריך, לא צריך, להקריב את הבהמה. אבל הוא מוכן להקריב. אם לא, זה דבר חיצוני. זה הסכנה הידועה. אם לנגן זה עוזר להתכוון, כמו של השיר. אמרנו, זה עזר, עזר זה בסדר. ואם לשיר? כן, נכון. לשיר אפשר, אבל אם זה לנגן? טוב, אז תראה, לא נגזים. לשיר כן, לנגן לא, כי זה כבר הגזמה. הניגון הוא סוחף את האדם. אבל יכול להיות גם בשירה. רוב האנשים שרים בתפילה. הם לא מכוונים למילים. לא חושבים על המילים. נהנים מן השירה. זה עזר, אבל עזר, עושים קצת עזר. אם אתה מגזים בעזר, בסוף הכל נעשה עזר, ועיקר חסר. שפחה, כי תירש גבירתה. קצת. מוזכר בשולחן ערוך, בהלכות שבת. שבת מעריכים בתפילה זמירות, לא זמירות בסעודה, זמירות של התפילה. טוב מאוד, אבל זה צירוף, זה לא עיקר. תמיד עובר פה, צריך שיהיה נשמר העיקר, לא שהטפל אוכל את העיקר. טוב, הבנו. והתכונה העמוקה שבזה יזכה כל יחיד, יזכה כל יחיד את נפשו לפני קונו, היא מסתעפת רק מהצדקה הגדולה שיעשה עם ישראל, שיעשה עם ישראל ועם כל העולם כולו, בעמדת ישראל וגוי איתן על פי כל סגולותיו, שישובו אליו דווקא בארץ אבות הנתונים למורשה לו מדבר השם שיקום לעד. העיקר הוא מה שהיחיד מזכך את עצמו, זה לא בשביל החוויה הדתית, אלא הוא מזכך את עצמו כדי להיות חלק של הצדקה הגדולה, החסד עצום שעושה עם ישראל והעולם כולו, שהוא בונה עם ישראל ודווקא בארץ ישראל, ובזה הוא מביא קידוש השם גדול בעולם. בשביל זה אתה עובד את השם. עיין מסילת ישרים. החסיד זה כבוד השם שמעניין אותו. אם כן, החלק שיש לכל אחד מישראל בשם אלוקי ישראל, הוא יוצא לאור רק על ידי ההשתתפות שיש לכל יחיד בעבודת השם הפרטית שלו, באשר היא נערכת על פי מידת הכלל כולו, שהיא עולה ומכוונת למטרה הכוללת והקדושה הזאת. הערך של עבודת היחיד כשהיא חלק מעבודת הכלל. לכן אומרים תתפלל במניין, אבל אני מתפלל יותר טוב ביחידות במניין. אבל המניין הוא לא בדיוק בזמן במניין וכן הלאה. אבל המניין הוא לא ותיק במניין. אמנם המניין זה לא כל כלל ישראל, אבל זה בדרך לכלל ישראל. אשר בינתק תכלית התורה מעומק העצה הזאת של ממלכת כהנים וגוי קדוש, שוב לא ייזכר כל תכלית באותה הבטלה הרבה שישראל מאמין. אם אתה שוכח שאתה עם ישראל ואתה יהודי דתי דתי דתי,
בסוף, באופן הגיוני, תהיה התבוללות. אפשר יהודי, נוצרי, באמצע. מה הכוונה עצה? עצה הכוונה תוכנית אלוקית. עצות מרחוק. העצה העמוקה, התוכנית האלוקית העמוקה, זה המובן של עצה. עומק העצה הזאת. באותו החלק שיש אל הפרט, בשם אלוקי ישראל, מצד מעשה השם הגדול שיעשה על ידי העמדת ישראל לא לעם, לא תיבנה כי אם בידיעה וקיום של התורה באמונה ותקווה לאומית נצחית המתקשרת עם ברית השם וארץ השם. אתה צריך בתור יחיד לקיים את המצוות, בוודאי. מה אפשר לעשות? אנחנו מבוזרים, אנחנו יחידים. אבל מה המטרה? זה מטרה היא לא החוויה הדתית שלי. המטרה היא לבנות את עם ישראל בחלקי, ועל ידי זה יהיה קידוש השם בכל העולמים. וכאשר הדעה הנעלה הזאת, עם כל גודלה והמכה, עם הורשה קהילת יעקב, על פי הרגשה הטבעית מקדושת אבות וברית השם אשר איתנו, זה המטרה הגדולה. והמטרה הגדולה בסופו של דבר היא נמצאת בתוך עם ישראל. זה מה שהסבירו להם, הסבירו בצורה שלילית, אתם כופרים בשם אלוהי ישראל, אתם עושים איזה חוויות, אבל מה זה עוזר לשם אלוהי ישראל? עד כי התרגש מאוד העם ששמע את הדברים האלה ובבחייה גאו ואמרו חס ושלום, מרגישים אנו הפנייה הגדולה הזו, את הפינה, פינה זה יסוד, יסודו, הגדולה הזאת, מרגישים אנו חיבת, מה? לאומנו. חיבת לאומנו בכל לב ונפש, וחלילה לנו להעתיק מגמת פנינו ועבודת השם מהמטרה של רוממות קרן ישראל בארץ חמדתו, להיות עם קדוש, להעתיק, אבל לעבור למשהו אחר, להיות עם קדוש לשם ועומד לאור עולם עד עד, והתברכו בו גויים ובו יתעללו. וזאת המטרה, עולה כל רגשינו ישר ונאמן לתורת השם אשר איתנו, יש לנו חלק באלוהי ישראל. כן, בירורים מאוד חשובים ועמוקים. טוב, ארוך השם.